אנחנו, יש לכם את הדפים בשביל עוד יתנו לו, ואנחנו עכשיו בפרק הרביעי, ה' פרצופי אדם קדמון, שזה פתיחה לחוכמת הקבלה, סעיפים חבר עד חפתת, עמוד 112 בסולם נחל המלך. אז קודם כל שאנחנו אומרים ה' פרצופי אדם קדמון, תראו בהערה מה הגדר של השם אדם קדמון. אדם הוא מלשון דמיון, בבחינת אדמה לעליון. זאת אומרת, בזמן שאדם רוצה להידמות לעליון מבחינת מהו רחום, אף אתה רחום, אז הוא זכאי לשם אדם. כי כל זמן שהוא שקוע בתוך האהבה העצמית שלו, הוא עדיין לא נקרא אדם, אלא רק כשהוא מתחיל לרצות ולעשות איזה פעולות, ולכל הפחות עולה על המסלול הזה, אז מתחיל להיקרא אדם, כשהוא מתחיל לפעול בהשפעה. כמו שכתוב מסכת יבמות, במאמר השמיע לפסוק, ואתם צוני צאן מרעיתי אדם אתם, אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם. מה הפירוש? בזמן שיש בכם את התכונה השורשית של ישראל, שבחינת להיטיב ולהשפיע על השני כדוגמת הבורא, ואתם צוני, דהיינו שאתם הולכים בדרכי, שהכל זה השפעה, אז אתם אדם, אתם קרויים אדם. אבל אומות העולם אינן קרויות אדם, דכל טיבו דעבדין לגרמיו דעבדין. כל טובה שהם עושים, הם עושים לעצמם. זאת אומרת, בזמן שאדם שקוע בתוך אהבה עצמית, מבחינה פנימית הוא נקרא אומות העולם. אומות העולם זה בחינה בנפש האדם. או שבחינה פנימית? מבחינה פנימיות האדם, זה נקרא שבנפש שלנו יש בחינת ישראל, שזה נקודת הקדושה, ויש בחינת 70 אומות העולם, 70 סוגי התאוות והרצונות. והגם שמבחינה הלכתית הוא נקרא יהודי, אבל מבחינה פנימית, כל זמן שאדם שקוע בתועלת עצמו, הוא לא נקרא אדם וגם לא ישראל, אלא הוא בגדר אומות העולם. זאת אומרת, הגדר הזה זה על פי התנהגותו ותכונתו של האדם. ולכן נקראת המדרגה הראשונה, העולם הראשון, אדם קדמון. מפני שכאן במדרגה הראשונה הושרשו התיקונים הראשונים של ההשפעה, שנקראים בשם מסך ואור חוזר, כמו שלמדנו. כאן הייתה תחילת היווצרותם והבנייה שלהם, ומכאן והלאה נמשכו לכל עולמות ולכל הנשמות. כלומר, כאן אמרנו שמלכות לאחר הצמצום, מלכות עיגולים התקינה מסך ואור חוזר, ואז נולד בחינת ראש ואחרי זה בחינת גוף, ומכאן והלאה זה נמשך בכל העולמות. ממילא נקראת המדרגה הזאת אדם קדמון. למה זה אדם? אמרנו מלשון אדמה לעליון, מלשון דמיון. כלומר שכאן יש כבר איזשהו דמיון לשם יתברך של תכונת השפעה על ידי מסך ואור חוזר. אז לכן זה נקרא אדם. ולמה קדמון? קדמון פירושו הראשון, השורש. מפה נמשכו ענפים של האדם התחתון. זאת אומרת, השורש לתכונת אדם, לתכונת השפעה, לתכונת אדמה לעליון, השורש היה כאן. לכן זה קדמון, כי הוא השורש. לכן זה נקרא העולם הראשון, אדם קדמון. מובן או שלא מובן? כן, אז אם כן, הפרק הזה עכשיו עוסק בחמישה פרצופי אדם קדמון, בעולם אדם קדמון, יש לנו חמישה פרצופים. גולגלת אב סג מה בן. אז נראה בעוד חף וב. זה נקרא עולם, עולם אדם קדמון? כן, עולם, זה נקרא, מלשון נעלם, נכון? אבל זה נקרא עולם אדם קדמון, יש לנו עולם אדם קדמון, אחרי זה
שהוא נקרא גם עולם העקודים, כי כל הספירות עקודות וקשורות בספירת המלכות כמו שנראה. ויש לאחר מכן עולם הניקודים, אחר כך עולם הבירודים, שזה עולם הצילות. וזה הכוונה אצל יעקב אבינו, עקודים, ניקודים וברודים. זה מדובר על עולמות הללו. כן. אחרי מה הוא בא? מה? עולם אדם קדמון אחרי מה הוא בא? הוא בא אחרי מחשבת הבריאה, מצב אינסוף, מצב שמלכות הייתה מלאה באור, אור אינסוף, ללא מגבלה, עשתה את הצמצום על האור כי רצתה לקבל בבחינה יותר נעלה, ואז התחיל להיוולד עולם אדם קדמון. אנחנו כבר ראינו איך נולד פרצוף גולגלתא, שהוא הפרצוף הראשון, שמלכות היא התקינה מסך ואור חוזר, על שם זה נקרא עולם הראשון בשם אדם, כמו שאמרנו, ואז נולדה בחינת ראש, ואחרי שעשתה חשבון בראש כמה יכולה לקבל על מנת להשפיע, אז מלכות התרחבה מנה ובאה לגוף, נכון? אז הפרצוף הראשון הזה, שהוא נוצר ממלכות, הוא נקרא פרצוף גולגלתא, מלשון כתר, זה הפרצוף הראשון בעולם אדם קדמון. נאמר את זה בהרחבה, בלי נדר. למה זה נקרא עולם עקודים? עולם, אנחנו נלמד בהמשך למה זה נקרא השם עולם. עקודים, כי כל הספירות הן עקודות בספירת המלכות. שורות כאילו? כן. כן, נראה את זה בהמשך יותר בהרחבה. חף רב, אחר שנדבר היטב עניין המסך שנתקן בכלי המלכות, שהיא הבחינה ד' אחר שנצטמצמה, ועניין ה' מיני זיווג דהקאה אשר בו, כמו שלמדנו, אני מקווה שאתם חוזרים על החומר, חשוב מאוד לחזור. מה שאנחנו לומדים לחזור, לבוא לשיעור מוכנים, כי אנחנו כל הזמן מתקדמים ובונים. אמנם אני משתדל לחזור בזוויות שונות, אבל צריך אדם לחזור לחומר. הדברים שאמרנו צריכים להיות מובנים היטב. אם כן, אחר שנתבהר היטב עניין המסך שנתקן בכלי המלכות, שיהיה בחינת ד' אשר נצטמצמה, ועניין ה' מיני זיווג דקה אשר בו, המוצאים ה' קומות של עשר ספירות, זו למטה מזו. נבר אתה, ה' פרצופי אדם קדמון, הקודמים לדלת עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. וזאת כבר ידעת שהאור חוזר הזה, שעולה על ידי זיווג דהקה ממטה למעלה, ומלביש העשר ספירות דאור העליון, הוא מספיק רק לשורשי כלים המכונים עשר ספירות דראש הפרצוף. ובכדי לגמור, שזה אמרנו בחינת ראש, נכון? שם אין קבלה בפועל, אלא רק בכוח. ובכדי לגמור את הכלים, מתרחבת המלכות דראש מאותם עשר ספירות דור חוזר, שלבישו לעשר ספירות דראש, והיא מתפשטת מנה ובאה ממעלה למטה, באותו שיעור קומה שבעשר ספירות דראש. ובהתפשטות הזה נגמרו הכלים שהם נקראים גוף הפרצוף, באופן שבין בחינות של עשר ספירות יש להבחין תמיד בכל פרצוף, ראש וגוף. אז אנחנו תמיד מבחינים, כמו שאמרנו כבר, ראש וגוף. בהתחלה המלכות לאחר הצמצום התקינה מסך, לא הסכימה לקבל את האור על מנת להנות, וממילא דחתה את כל האור. כתוצאה מדחיית האור נוצר מצב של השפעה, שהוא נקרא אור חוזר. אור זה תענוג שנוצר כתוצאה מדחייה, כתוצאה מהתגברות, מהשפעה. האור חוזר הזה הוא מלביש לאור העליון. מה פירוש שהוא מלביש לאור העליון? כשהאדם מתלבש הוא יכול לצאת לרחוב, כשהאדם מתכסה הוא יכול לצאת לרחוב. כאשר מלכות שמה כיסוי בפני האור, על ידי זה האור יכול להתגלות. וזה נקרא שהאור מתלבש באור חוזר,
שעל ידי אור חוזר, האור יכול להאיר בתוך המדרגה. ואז מלכות דוחה, האור מתפשט עליה על ידי הספירות העליונות ממנה, אור הכתר דרך ספירת הכתר, אור החוכמה דרך ספירת החוכמה. על כל אור שמגיע היא מתקינה מסך ודוחה אותו לאחוריו, ותוך כדי הדחייה היא עושה חשבון איזה אחוז מאור אני יכולה לקבל על מנת להשפיע. את אותו אחוז היא מקבלת על מנת להשפיע, וזה נקרא הגוף. כלומר, מלכות מתרחבת, מינה הוא בא לעשר ספירות. ספירת הכתר היא דחתה ועשתה חשבון מה אני יכולה לקבל על מנת להשפיע, מתוך זה היא מושכת אחוז מסוים שיכולה לקבל על מנת להשפיע, ואז נולדת ספירת הכתר בגוף. אותו דבר בכל הספירות. וכך יש לנו בכל פרצוף, בכל מדרגה, בחינת ראש, שזה בחינת תכנון כמו שאדם מתכנן בראש, ובחינת גוף, קבלה בפועל של האורות. בסדר? מי שלא ברור לו, לא חזר. בערך 10 פעמים הסברתי את זה. עוד חף זין. והנה תחילה, יצא הפרצוף הראשון לאדם קדמון, כי תכף אחר צמצום א', אשר הבחינת ד', מלכות הרי הייתה בחינת ד' דוביות. מה זה בחינת ד'? רצון לקבל על מנת להנות. על בחינת ד' היה צמצום. על הרצון לקבל על מנת להנות, על הבחינה הזאת היה צמצום. זה בספר הקבלה תמיד כתוב שמעורבים סיגים בקליפות. הסיגים זה הבחינת ד'. אם כן, אשר בחינת ד' נצטמצמה מלהיות כלי קבלה על אור העליון, הרי מלכות באינסוף קיבלה בכלי הקבלה, אבל בחינת ד' כבר נפסלה לאחר הצמצום, והיא נתקנה במסך. הנה אז נמשך אור העליון להתלבש בכלי מלכות כדרכו, והמסך שבכלי מלכות עיכב עליו וחזר את אור לאחוריו, ועל ידי הקעה זו שהייתה ממסך בבחינת ד' העלה הוא חוזר עד קומת כתר שבאור עליון, ואותו הוא חוזר נעשה ללבוש, ובחינת שורשי כלים עשר ספירות שבאור עליון, הנקרא עשר ספירות דראש של הפרצוף הראשון לאדם קדמון. אז נסביר. נראה רגע הערה סמר ד'. מה שאמרנו, שמלכות תקנה, בחינת ד' תקינה מסך, ואז נמשך אור העליון להתלבש בכדי המלכות כדרכו, מפני שלעולם העליון רוצה להטיב לנבריו כתמיד ב-100%, ובעליון אין שינויים, אני השם לא שניתי. הוא אינו מתחשב עם הצמצום שהתחדש על ידי התחתון. בתלמוד עשר ספירות, בהסתכלות פנימית, בחלק ב' הוא אומר שהאור העליון נמשך להתלבש בכלי המלכות מפני שכלי המלכות המשיכו, ולכן נמשך האור שוב כמו באינסוף ב-100% ללא שום הקטנה. כלומר, מה הוא מדגיש לנו פה? שכלי המלכות המשיך אותו. כי יש כלל שלעולם בכל מדרגה ומדרגה המלכות היא שממשיכה את האור, ולכן נמשכים 100% של האור של כל מדרגה אל מלכות, אל המלכות. כי היא מבינה שהעליון רוצה להטיב לנבריו ולהאיר בית האור העליון, ואז היא דוחה את האור על ידי כוח המסך ומלבישה את האור ישר על ידי אור חוזר שלה. אם כן, אנחנו רואים שמלכות בכל מדרגה היא ממשיכה את האור. היא מבינה שהבורא רוצה להטיב לנבריו, להאיר בית כל האור, לכן היא ממשיכה את האור ודוחה. הסיבה שמלכות ממשיכה 100% של האור, אחר שכבר החליטה בצמצום שלא לקבל על מנת לקבל, מה הסיבות? כיוון, דבר ראשון, כיוון שהבורא הוא שלם, לכן הוא אינו יכול להתדבק בבלתי שלם. לכן רק כאשר התחתון מפעיל כוח המשכה וחיסרון שלם, אז מתגלה לבאור. על דרך שכתוב, קרוב השם לכל קוראיו,
לכל אשר יקראו באמת. פשטות הפירוש של הפסוק, שהקדוש ברוך הוא קרוב רק למי שקריאתו אמיתית. היינו קריאה מושלמת, שבאה מתוך יסרון של 100%. וזהו למעשה הגדר של תפילה אמיתית, שהיא כוללת חיסרון גמור. אבל חיסרון למחצה, לשני של רביע, אינו בגדר תפילה. אז הדבר, הסיבה הראשונה שמלכות תמשיך את האור, כי שהיא ממשיכה היא מגלה חיסרון. אני זקוקה לאור. ואם יש חיסרון, יש אפשרות שהאור ידבק בה. כלומר, כדי שיהיה מצב של הכלי, מצב של חיסרון. חיסרון גמור. חיסרון גמור למדנו שבוע שעבר, שאם לא משלימים את החיסרון, מוות אני. הבה לי בנים, ואם אין, מתה אנוכי. זה לא שאם אין בנים, אז אפשר להסתדר. אם לא, המוות עדיף. רק אדם שיש לו חיסרון אמיתי, יכול להשיג. אבל אדם שאין לו חיסרון אמיתי, יש הרבה אנשים שאומרים, תראה, אני מתפלל, מתפלל, ואני לא נענה. אז בגלל שהוא לא נענה, לכן אז הוא כבר מתפלל לא בכוונה. במילא אני לא נענה, אפילו אם זה בתת מודע, הוא אומר, לא, אני מאמין, כן, התפילה בוודאי נענים וכו', אין תפילה ששווה ריקה וכל, אבל הוא לא מתפלל בכוונה. למה? הוא לא מאמין בתפילה של עצמו. למה הוא לא מאמין בתפילה של עצמו? הוא כבר התפלל הרבה פעמים, הוא ראה, אני לא רואה תוצאות בשטח, אז הוא כבר לא מתפלל בכוונה. בדרך כלל, אין חיסרון אמיתי. אין חיסרון אמיתי בתפילה. אז קודם כל, התפילה צריכה שיהיה בה חיסרון. אם יש חיסרון אמיתי, יש אפשרות מצד אחד שהתפילה תענה. הדבר השני, שהסיבה שמלכות ממשיכה את האור, כדי להשיג כלים דאור חוזר. כי רק לאחר שמלכות מתגברת ודוחה את כל האור, אז דפום צערה אגרה, ומשיגה את כלי אור חוזר שם כלי השפעה. כלומר, כשהיא ממשיכה ויש את החיסרון, כשיש חיסרון, אפשר להגיע להשפעה. כי כשיש חיסרון, שייך להתגבר. אבל אם אין חיסרון, מה שייך להתגבר? אין השפעה. יש אדם מסוים, יש לו, הוא רגיל לעשן, יש לו תאווה לעשן. בלי זה, זה לא חיים. יושב השני לידו, מסתכל עליו, לא מבין מה חסר לו בחיים. מי שלא מעשן, ככה זה בכל התאוות. הוא לא מבין מה חסר לו בחיים. לפעמים אומרים, הגדולים, הם לא מבינים אותנו, אנחנו יש לנו תאוות, הגדולים אין להם תאוות, אז הם לא מבינים. יושבים, צוחקים, מסתכלים עלינו. אבל זה האמת, התאוות, זה, אין בזה משהו אמיתי. מי שלא נחשף לתאווה, הוא לא מבין מה השני מתאווה לתאווה הזאת. רק אחרי שאדם נחשף לתאווה וקיבל מילוי, זה מעורר בו את התאווה, את הרצון הזה. אז הוא מפסיק לעשן, מתגבר, ויש לו כאבי ראש, מרגיש לו טוב, והולך עצבני, ואחרי כמה זמן, בסופו של דבר, הוא מפסיק לעשן. הוא נתן כוחות התגברות חזקים מאוד. השני לא מעשן. הוא נתן איזה כוחות התגברות? לא. זה שהוא לא מעשן, הוא לא התקלקל, אבל בפעולה הזאת הוא לא מתקדם. זה שהוא לא מעשן, מובן? אז לכן, רק אם יש חיסרון אמיתי, אז אפשר להשיג כלי השפעה. לכן מלכות ממשיכה את האור. בשביל התגברות לא צריך חיסרון גמור. בשביל התגברות צריך, חייבים שתהיה חיסרון. ככל שגודל החיסרון גדול יותר, ככה ההתגברות גדולה יותר. לעומת הסעיף הראשון, שצריך להיות חיסרון גמור כדי שהתפילה תהיה אמיתית, לעומת זאת, הסעיף השני, שהוא בא ונותן את הסיבה... לפום צער אגרה, מלכות ממשיכה את כל האור כדי שתוכל להתגבר על כל התענוג. זאת אומרת, שאז נוצר חיסרון גדול, ואז לפום צער אגרה,
אז השכר הוא גדול, השכר הוא חוזר. כן, אבל עדיין לא צריך להיות חיסרון גמור כדי להתגבר, כי אם החיסרון הוא ב-30% זה התגברות, אז 30%. אז אני מסביר, לפונקציה רקה, כדי להשיג 100% צריך חיסרון גמור, ואתה משיג מעט. דנ"א מלכות עשתה את הצמצום כדי להשיג השתוות הצורה. אור לא היה חסר לה בין סוף, אלא מה היה חסר לה? כדין דה השפעה. והנה, בתחילה כאשר עלה בחשק להשתוות הצורה, היא פעלה את השתוות הצורה מבחינה שלילית, דהיינו, כפי שבבורא אין קבלה, כך גם היא החליטה לא לקבל את האור. אבל אחר כך היא צריכה להגיע להשתוות הצורה מבחינה חיובית, דהיינו, כמו שבורא הוא משפיע, כך גם במלכות צריך להיות טבע של השפעה. הכלים בהשפעה שמכונים או חוזר, הם מושגים על ידה רק לאחר עבודה, והעבודה מוגדרת כמסך. לכן ממשיכה מלכות את האור מחדש בכל כוח המשכתה, מתפשט 100% של האור, אז כאשר היא מצליחה לוותר עליו למרות שהיא משתוקקת אליו, היא משיגה מתוך האור עליון את הכוח השפעה שמכונה אור חוזר. אם כן, זה העניין שנמשך אור עליון להתלבש בכלי המלכות כדרכו. מה ההבדל בין אור דחסדים לאור חוזר? האור שמאיר כתוצאה מאור חוזר, אנחנו קוראים לו אור דחסדים. אבל מה ההבדל? יש הבחנה. יש שלושה סוגי אורות. בפתיחה לסבר פנים מהירות מסביר בעל הסולם כך. בספירת החוכמה שלמדנו, האיר אור דחוכמה. גם האור וגם הכלי, הם אמרנו, נמשכו מהמעציל, נכון? הקדוש ברוך הוא רצה להיטיב לנבראיו, לכן ברא רצון לקבל מלא באור, מלא בכל טוב, זה ספירת החוכמה. גם הכלי נברא מצד המעציל, והוא מצא את עצמו ביחד עם החוכמה. לכן אור החוכמה הוא מאוד גבוה וחשוב. למה? כי כולו בא מצד רצון העליון. אין פה בכלל מגע של תחתון, אין התערבות של התחתון. אור דחסדים, איך הוא הגיע? בספירת הבינה, על ידי התעוררות של הבינה, שהיא כבר לא רוצה לקבל, אלא רוצה להשפיע. הכלי של בינה, מה זה כלי? זה רצון. הכלי שלה בא מצד מי? לא מצד העליון, מצד התחתון. זו בינה שהתעוררה לעסוק בהשפעה, של הכלי השפעה. האור בבינה מצד העליון, אני אשם לא שניתי, רק כי התענוג שהיא משיגה באור זה אור דחסדים. כי על ההתעוררות של התחתון שהוא רוצה להשפיע, נמשך אור דחסדים מהעליון. יוצא שהאור הזה הוא יותר נמוך מאור דחוכמה. למה? כי הכלי בא מצד התחתון. אולי כדאי... אולי יותר זך? אה? אולי יותר זך? לא, נמצא שאור דחסדים יותר נמוך מאור דחוכמה כי הכלי בא מצד התחתון. האור חוזר שנתגלה במלכות, גם האור וגם הכלי נמשכים מהתחתון. למה? הכלי זה מה שהתחתון מתגבר לדחות ולא לקבל. והפירוש שהאור נמשך מהתחתון הוא, ההערה של האור חוזר באה מאותו אור שכבר נתגלה למלכות, רק היא דחתה אותו לאחוריו. ומכיוון שהאור שכבר נתגלה למלכות, האור הזה כבר נתגלה למלכות, לכן זה נבחן שהאור בא ממנה, כי זה כבר שייך לה, כי הוא בא להשגתה ולרשותה. אז כיוון שהאור כבר התגלה למלכות, אז בעצם היא כבר מכירה את האור הזה. זאת אומרת, זה נבחן שהוא התגלה והיא דוחה אותו. אז זה נחשב שהוא כאילו שייך לה. לכן האור הזה גם הוא נחשב שהוא שייך לתחתון. ולכן האור הזה הוא יותר נמוך ופחות חשוב. אז נמצא שיש מרחק בין אור דחוכמה לאור דחסדים. האור דחוכמה כולו מצד המעציל וזה גבוה מאוד,
השם כאור לחסדים, הגם שבא מלמעלה, כבר מעורב בו כוח של התחתון, דהיינו הכלי די השפעה שבבינה. על כן הוא שפל הרבה מאור החוכמה, והוא חוזר עוד יותר שפל מאור לחסדים ויותר קטן, מכיוון שאפילו האור נחשב שבא מכוח התחתון, ולא באופן ישיר מלמעלה. אז זה בעצם ההבדל בין האורות, אמנם באור אין שינוי, אבל הכל על פי הבחני התחתונים. אם כן, אז אמרנו שבהתחלה יצא הפרצוף הראשון של אדם קדמון, בחינה ד' הצטמצמה, התקין המסך, האור העליון נמשך להתלבש בכלי דמלכות, מלכות מושכת את האור, והמסך, אומר בעל הסולם, והמסך שבכלי מלכות עיכב עליו והחזיר את האור לאחוריו. מה פירוש החזיר את האור לאחוריו? הרי אנחנו מבינים שאין כאן מקומות, אין פה אחוריים ולא פנים. מה פירוש? אלא, תראו בהערה סמכי, עניין אחוריים משמעותו הסתרה. כי בזה שהתחתון דוחה את האור העליון, כביכול מעמיד את העליון במצב אחוריים. למה? כי בזמן שהעליון משפיע את רוב טובו, זה נבחן לפניו. כי פנים זה ביטוי לאור דחוכמה, שהוא אור התגלות השם בסוד הכתוב, חוכמת אדם תאיר פניו. ובזמן שאין העליון משפיע את טובו, זה נבחן לאחוריו. אנו גם מצב זה מיוחס אליו, אבל אין מגולה בחינתו אמיתית שהיא הרצון להטיב. אם כן, מה זה נקרא החזיר את האור לאחוריו? ברגע שמלכות מתקינה מסך ומחזירה את האור, אז היא לא רואה את פניו של הקדוש ברוך הוא. היא לא רואה את רצונו להטיב לנבראיו, כי לא מאיר בה התענוג של רצונו להטיב לנבראיו. מובן? אז כיוון שהיא לא מרגישה את פניו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו רואים, אומרים, שמה שהיא רואה זה את אחוריו של הקדוש ברוך הוא. את חוסר גילוי להטיב לנבראיו. זה היא בוחרת כאילו... כן, היא בוחרת, נכון. אבל זה הכוונה, עוד פעם. כשאנחנו אומרים, החזיר את אור לאחוריו, נשתמש בזה הרבה, בקבלה משתמשים הרבה. עוד פעם, אין כוונה שמחזירים איזשהו אור אחורה, כי הרי ודאי שאין מקום לרוחניות. אלא הכוונה שהחזיר את האור לבחינה של המעציל, והבחינה הזו של המעציל מתגלה כלפי המלכות כאחוריו של המעציל. למה היא מתגלה כאחוריו? כי מה זה פנים של המעציל? להיטיב לנבראיו. ברגע שהיא דוחה את האור, היא לא מרגישה את התענוג של להיטיב לנבראיו, כי האור לא מאיר בה, ממילא זה נבחן מבחינתה לאחוריו של הבורא. ושוב, הכל הגדרה על פי השגת התחתונים. מובן? איך זה מתורגם אלינו? מה? איך זה מתורגם אלינו? מתורגם אלינו? הרבה פעמים אדם מרגיש שהוא נמצא בהסתר פנים, כמו ברומש דברים שכתוב אסתר אסתר פני מהם, שזה הסתר כפול. יש הסתר אחד, יש גילוי פנים. אז יש מצב שאדם נמצא בהסתר פנים. בהסתר פנים הוא לא רואה את פניו של הקדוש ברוך הוא, הפנים מוסתרות. אדם מרגיש שכל מה שהוא עושה וכולי, הוא מקבל סתירות לחי. כן? אז זה נקרא שהוא נמצא בסתר פנים. הדרך במקרה הזה, זה להתחזק מאוד מאוד באמונה. מה פירוש להתחזק באמונה? אדם שהוא מאמין, הוא עובד השם אמיתי. ככל שאדם יותר מאמין, הוא יותר עובד השם. יש הרבה מדברים על אמונה וביטחון. אמונה וביטחון זה דבר חשוב, אבל יש הרבה מסבירים, אמונה וביטחון, יש אמונה וביטחון. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את הכל, אז אם כן, אני יכול להתחיל לבנות בית.
אין לי כסף, אבל אתה צריך אמונה וביטחון, הכל זה מהשם. אז אני יכול להתחיל לבנות בית. ודאי שהקדוש ברוך הוא ידאג לי והכל יהיה בסדר. אז זה לא הגדר המדויק, כי אתה לא יודע מה החליט הקדוש ברוך הוא להקציב לך. לכן הבאור הלכה במשנה ברורה אומר שאדם לא יבזבז יותר מגדי צורכו ויחסוך. למה אדם צריך לחסוך? הוא אומר את זה בהלכות יום טוב. הוא אומר שהוצאות יום טוב, ראשי חודשים, שבתות, תלמוד תורה, זה הקדוש ברוך הוא מחזיר. אבל שאר הוצאות, לא. אתה תבזבז יותר מדי. אולי בראש השנה התקציב שהוקצב לך זה סכום מסוים, עכשיו אתה תהיה במינוס. אתה מוציא הרבה הרבה, לא יישאר לך לסוף השנה. לכן אדם לא יודע מה הוקצב לו, מת השם יתברך. אז למען בעצם נפקמינה עניין אמונה וביטחון, אז זה שני דברים. הדבר הראשון, שאנחנו, ברור לנו, בדיעבד, הכל מאיתו יתברך. גם העבירות שלנו מאיתו יתברך. זה לא אומר שאדם לא ייתן את הדין על העבירות, אבל זה מאיתו יתברך. אני אפס אפסים, הכל זה השם יתברך. והנפקמינה הגדולה ביותר זה לעבודת השם. כשאדם יש לו אמונה וביטחון, הוא עובד השם אמיתי. הוא נותן כוחות התגברות, הוא משתדל. כשאדם אין לו מספיק אמונה וביטחון, הוא פחות עובד את השם. הוא פחות נותן יגיעה לעבודת השם. זה בעצם הדברים האמיתיים. אלה הדברים האמיתיים. לא כמו שאנשים מסביבים, הכל לגשמיות. גם ודאי שהכל זה בגשמיות. אבל בגשמיות זה תלוי מה התיקון של האדם, מה הוקצב לו. מה שחשוב לנו, מה המדרגה הרוחנית שאנחנו מגיעים אליה, שאנחנו משיגים אותה. כשיש אמונה, אתה רואה אדם מתפלל, מתפלל באמת. הוא מאמין שהכל זה מאיתו יתברך. אז רק פה זה השתדלות האמיתית. אז אתה רואה שהוא עושה השתדלות באמת בתפילה. הוא עושה השתדלות בתורה ובמצוות. נותן יגיעה גדולה. הוא מאמין. אבל אדם אומר אמונה וביטחון, הכל זה, מה אמונה וביטחון? להגדיל את הרצון לקבל. הקדוש ברוך הוא ימלא את כל משאלותיי. יגדיל את הרצון לקבל, ישלח אותי לטומאה. צריך שיהיה הכל בשביל שאדם יוכל ללמוד והכל. אבל צריך לדעת לאן להפנות את הדברים. העיקר של אמונה וביטחון זה עבודת השם. להגיע לזיכוך הרצון לקבל והכל על מנת להשפיע. וזה תלוי ביגיעה שאדם נותן. לכן בעל הסולם מאוד מאוד היה מקפיד שהלימוד יהיה לפנות בוקר. למה לפנות בוקר? היה מתחיל את השיעור באחד בלילה. למה לפנות בוקר? זה שובר את הגוף. את הרבש שאלו הרבה אברכים, לא עדיף שנקום מאוחר, ואז כל היום אנחנו לומדים טוב. אתה יושב בכולל, לומד, מרוכז, יכול לעיין טוב. הוא התעקש מאוד, השיעור היה גם כן לפנות בוקר, ועוד התעקש. כי התפיסה היא שהעיקר זה יגיעה. לא כמו שעולם חושבים, שהעיקר כמה חוכמה הכנסתי בראש. העיקר זה היגיעה, כי היגיעה היא גורמת לזיכוך הרצון לקבל. לכן המרכז זה העניין של אמונה וביטחון. כשאדם מאמין והוא יודע שזו הדרך להזדכך, יש לו כוחות התגברות. הוא מוכן לתת יגיעה. טוב, אז זה אמרנו עניין לאחוריו. ועל ידי הכה הזו שהייתה ממסרת בחינה ד', העלה הוא חוזר עד קומת כתר שבאור העליון. סמר ור. המשכת האור נעשתה על ידי עוביות לבחינת ד' שבמלכות. ממילא צריכה להפעיל כוח מסך בהתאם, דהיינו כוח עיכוב,
השקול למידת ההמשכה הזו, כמו שאמרנו, הקושיות לפי הרוביות. ועל ידי כן זוכה התחתון בו חוזר, דיינו ברצון להשפיע כל כך גדול, עד שמשתווה להשגת האור העליון בקומה הגבוהה ביותר, שהיא קומת הכתר. כלומר, אם הוא נותן התגברות שלא לקבל את אור הכתר, ויש לו עוביות ורצון לקבל את אור הכתר, ממילא הוא יכול להשיג חלק מאור הכתר. יש לו השתוות צורה לחלק מאור הכתר, הוא יכול לקבל אותו על מנת להשפיע, כי ההתגברות שלו הייתה גדולה. ואותו אור חוזר נעשה ללבוש. סמר זין, אם אדם רוצה לקבל תענוג, אי אפשר לקבל תענוג בלי לבוש. למשל, תענוג האוכל מלובש בבשר ודגים, מי שאוהב בשר ודגים. ואי אפשר לקבל את תענוג האוכל אלא דרך הלבוש, מהפירוש כדי שתאכל. או אדם רוצה לקבל כבוד, אינו יכול לקבל כבוד באלמה, אלא התענוג של הכבוד מלובש במילות הערכה של בני אדם וכדומה. אז זה הלבוש, מילות הערכה. וכן בדברים מדהימים יותר. למשל, תענוג המושכלות מקבל אדם דרך הוויות הלימוד. ועניין התענוג הרוחני גם כן מלובש בלבוש, והוא הרצון להשפיע. לעניין אם האדם משתוקק לתענוג גילוי השם, יכול לקבל זאת רק דרך לבוש של רצון להשפיע או אמונה. נמצא שבכדי להשיג את אור האלוקי צריך לבוש שהוא למעלה מן הטבע. כי מה הטבע שלנו? רצון לקבל. אז למעלה מן הטבע, הלבוש, רצון להשפיע, זה לבוש להתגלות אור השם. מה אז... כמו אור האמונה? מה? מה זה רצון להשפיע או אמונה? איך על ידי אמונה? שמה? אמונה זה נקרא השפעה. אמונה, הכוונה, אמונה שלמעלה מהדעת. זאת אומרת, אמונה למעלה מהדעת, אף על פי שאני לא מבין מה יוצא לי מזה. למשל, אומרים לאדם, לך, תזכה את ציבור, תעבוד שם יום ולילה ולא תקבל כלום. מה שאתה מקבל, זה עושה נחת רוח לבורא. טוב, בהתחלה הוא הולך, למה לא? עובר זמן ועוד זמן. והוא אומר, תראה, בזמן הזה הייתי יכול לשבת, ללמוד קבלה. דברים גבוהים. אני הולך שם לציבור, מספר להם מדרשים, מספר להם כל מיני דברים שאני מכיר, הלכות. זה דברים שבשבילו זה רמת תלמוד תורה, או גן. הוא רוצה כבר ללמוד ברמה גבוהה. הוא חושב לעצמו, מה אני מבזבז את הזמן? והוא הולך עוד פעם, וכל הזמן שלו נשרף. הוא בא אל הרב, שואל את הרב, הרב, ללכת או לא ללכת? כן, תלך. פה הוא צריך אמונה למעלה מהדעת. זה דוגמה, יש הרבה דוגמאות. בשכל שלו הוא לא מבין. הוא לא מבין. אבל אני תחליט, תדע את כל התורה כולה, ואני יכול ללמוד, ואני יכול זה. אז מה אני עכשיו הולך ומתעסק ברמה של כיתה א'? אבל הוא פועל בכל הכוח. זה נקרא אמונה. אמונה שהיא לא מסתדרת עם הדעת. הדעת שלי לא מבינה כך. זה נקרא אדם מאמין. זה נקרא שיש לו אמונה. אבל אם האמונה מסתדרת עם הדעת, אני מבין, למשל, אני הולך ללמד, וזה טוב לי. על ידי כך, אני לומד את החומר, אני מבין טוב את החומר, זה מקדם אותי, הוא מבין שזה טוב לו. כשהוא מבין שזה טוב לו, הוא לא פועל פה מתוך אמונה, אלא מתוך הבנה. הוא מבין, הוא לא צריך פה אמונה. מובן? אמונה צריך כשהרצונות שלו הם הופכיים. הרצונות שלו מתנגדים, הגוף מתנגד ושואל, מה העבודה הזאת לכם? רשע מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? הגוף מתנגד. הגוף זה הרצונות שלו. מתנגד. הוא לא מבין. בכל זאת הוא פועל בשיא הכוח. זה אדם מאמין.
זה אמונה. זה אמונה למעלה מהדעת. כל אמונה שאנחנו מדברים זה רק למעלה מהדעת. אם אמונה היא בתוך הדעת, עד רבה. זה לא נקרא אמונה. אם הוא מבין, אז זה גם משרת את הכלים של הרצון לקבל. אז הכל מסתדר לו. הרצון לקבל הגדול ביותר זה בדעת. אז אם כן, זה הכוונה אמונה. אז נמשיך. אמרנו באותו חוזר נעשה ללבוש, ובחינת שורשי כלים לעשר ספירות שבאור העליון. סמך את פירוש, כלים הכוונה לקבלה בפועל. ועל ידי שהוא חוזר, דהיינו, הרצון להשפיע של מלכות עולה ממטה למעלה, למטה למעלה זה כוונה בחינת השפעה, למעלה מלמטה זה כוונה בחינת קבלה. אז הוא עולה, מה זה עולה? מזדכך, כמו שאמרנו. עולה ממטה בחשיבות למעלה בחשיבות, היינו במגמת השפעה לעליון, הוא מלביש את עשר ספירות דאור העליון, היינו, מה כהבנה? שמתכנן מה יוכל לקבל, איזה אור, איזה אחוז אור יוכל לקבל מכל ספירה, על ידי כך הוא מכין את הקבלה בפועל, לכן נבחן אור חוזר שנעשה לשורשי כלים, היינו שורש למצב הקבלה בפועל. מובן? מה זה כלי? כלי זה אור שיכול לקבל, שמקבל תענוג, רצון לקבל, שנהנה, שהוא משמש, הוא הכלי למטרת הבריאה, על ידי זה אפשר ליהנות. זה נקרא כלי. אם כן, אז אנחנו אומרים שאור חוזר נעשה לשורשי כלים. כי מה עושה אור חוזר? הוא עושה את התכנון, את ההכנה לקבלה בפועל בגוף. על ידי אור חוזר, אז יש כאן הזדקחות של המלכות, ומקבל את תכונת השפעה, שעל ידי זה היא יכולה להתפשט מנה ובא לעשר ספירות הגוף. ובין האור חוזר הוא שורשי כלים, הוא השורש לקבלה בפועל. מובן המושג? יש לא, לא, אנחנו מדברים עכשיו על ספירת המלכות שהתקין האור חוזר. והמצב הזה של אור חוזר שהוא בחינת ראש, הוא שורשי כלים, הראש הוא השורש. למה? כי הוא הכנה, הוא ההכנה לקבלה בפועל. עצם זה שיש מצב של הזדקחות ותכנון בראש, זה ההכנה ליכולת לקבל בפועל. לכן זה השורש לקבלה שנקרא כלי. מלכות עצמה התרחבה. שמה, והיא נפרטת עשר ספירות? והיא מה? נפרטת עשר ספירות. כן. כי אנחנו אמרנו, מלכות זה תכונת הקבלה. אז ברגע שהיא כל אור שמגיע מכל ספירה, היא דוחה, ועושה חשבון איזה אחוז אני יכולה לקבל מן האור, זה גורם לה שאחר כך תיוולד בה אותה ספירה שמקבלת בפועל. אותו אור נולד בה בפועל בספירה הזאת. בכתר עצמו. המלכות, יש בה כתר דה מלכות. כן. יש בה חוכמה דה מלכות. כאילו מה שאנחנו באים להסביר בעצם, איך היא מקבלת כתר כל עשר ספירות שבה. זה מה שבאים להסביר בעצם. לא, לא פה. בפועל אנחנו אמרנו שיש בראש דחייה של האור. כן. שזה אור חוזר. ועל כל ספירה וספירה היא עושה חשבון. וזה, אחרי שעשתה חשבון נניח לאור שיכולה לקבל מספירת הכתר, מתפשט במלכות עצמה, אור שהיא יכולה לקבל אותו על מנת להשפיע. פה מתפשט אור שבא אור הכתר, שזה אור היחידה. ואת האור הזה היא מקבלת בפועל, כי היא מסוגלת להתגבר על התענוג ולקבל אותו על מנת להשפיע. הוא נקרא אור הטעמים. זה נקרא שנולדה במלכות ספירת הכתר. אותו תהליך נעשה בכל הספירות. כך נולדות במלכות עשר ספירות של קבלה בפועל. זה נקרא שהמלכות התפשטה מנה ובאה לעשר ספירות דגוף, כי גוף זה קבלה בפועל. ואז זה נקרא גוף המדרגה. אז למה זה משפט לא נכון להגיד שזה מה שנעשה פה שהיא כאילו מקבלת עשר ספירות? איך היא נעשית לעשר ספירות? עכשיו הסברנו איך היא נעשית לעשר ספירות. זה נכון המשפט הזה. שמה? בעצם כל התהליך הזה זה להסביר לנו איך המלכות נפרטת עשר ספירות. כן, לא, אני רק אמרתי שמה שהסברתי פה זה על שורשי הכלים, לא על הכלים. נכון מה שאתה אומר?
רק פה בסעיף הזה דיברתי על השורשי כלים, על בחינת ראש, לא על הגוף. אז אם כן, אז אמרנו שזה שורשי כלים שנקראים עשר ספירות דראש. עד כאן דיברנו על עשר ספירות דראש שהם שורשי הכלים שנולדים בזכות האור חוזר. ונמשיך, ואחר זה התרחבה והתפשטה מלכות ההיא עם האור חוזר, מכוח עשר ספירות דראש מינה ובאה, ועשר ספירות חדשות ממעלה למטה. ואז נגמרו הכלים בבחינת הגוף, וכל שיעור הקומה שיצא בעשר ספירות דראש נתלבש גם כן בעשר ספירות דגוף. ובזה נגמר הפרצוף הראשון דאק, ראש וגוף, והוא נקרא פרצוף הגולגלתא. אז הסברתי את זה כבר, אבל נראה פה את ההערה. התפשטה מלכות האם האור חוזר, היינו שהאור ישר מתגלה בפועל על מנת להשפיע, מכוח עשר ספירות דראש, כלומר מבחינת כוח התפשטה לבחינת פועל, מינה ובאה לעשר ספירות חדשות ממעלה למטה, ואז נגמרו הכלים בבחינת גוף, וכל שיעור הקומה שיצא בעשר ספירות דראש התלבש בעשר ספירות דגוף. כלומר, אם בראש היה מסך ואור חוזר על בחינת ד' דוביות וגילה קומת כתר בעשר ספירות אור העליון, שיש התגברות על בחינת ד', אז האור הוא עד קומת הכתר. שיש התגברות על בחינת ג', אז האור מגיע עד חוכמה. שיש התגברות על בחינה ב' דוביות, אור מגיע עד בינה. שיש התגברות על בחינה א' דוביות, אור מגיע עד זר אנפין. שיש התגברות על בחינת שורש דוביות, אור מגיע למלכות. אז ממילא, פה הייתה התגברות על בחינת ד' דוביות, ואז התגלתה קומת כתר בעשר ספירות דאור עליון, אז מתפשטת גם קומת כתר בגוף. אם כן, בזה נגמר פרצוף ראשון לאדם קדמון ראש וגוף, הוא נקרא פרצוף הגולגלתא, והאור שמאיר בו זה אור הכתר, אור היחידה, כי הוא בחינת דלת אוביות. יש לו את היכולת ואת הכוח להתגבר על אוביות הגדולה ביותר, ולכן מאיר בו אור הכתר, וזה נקרא בחינת דלת אוביות. כלומר, אור הכתר לא בשלמותו, אלא רק מה ש... המלכות יכולה לקבל על מנת להשפיע, שזה אמרנו 10-20% מהאור, בעיקר באיכות האור, כמו אפשר להגיד את זה בלשון נפש ליחידה. זה מה שמאיר בפרצוף הגולגלתא, הפרצוף הראשון של אדם קדמון. עוד כ"ח, ואחר זאת חזר ונשנה אותו הזיווג דקה על מסך המתוקה שבכלי מלכות. אני מזכיר, זירוג דרכה, הכוונה אור העליון מתפשט ומכה, רוצה להיכנס. המלכות מתקידה מסך ותוכה. זה יש הכה, כמו הכה בין שתי דעות. יש התנגדות בין אחד השני. כל זה כשמלכות מבינה את זה. מה זה גורם? זה גורם לזיווג. זה גורם שאחוז מסוים מאור הוא יכול להאיר בגוף המדרגה. אז זיווג דרכה זה זיווג שנוצר כתוצאה מהכה. אם כן, אותו זירוג דקה חזר על מסך שמתוקן בכלי במלכות שאין בו רק עוביות בחינה ג', בחינה ד', הוא השיג מה שאפשר, עכשיו מתגלה בחינה ג', ואז יצא לב רק קומת חוכמה, ראש וגוף. כי מתוך שחסר במסך עוביות בחינה ד', אין בו רק ד' כלים, כתר, חוכמה, בינה, תפארת בלבד. אבל מלכות, הכלי של מלכות לא קיים, ועל כן אין מקום בו חוזר ללביש רק ד' אורות לבד, שהם חוכמה, נשמה, רוח, נפש, וחסר בו אור היחידה, ונקרא אב לאדם קדמון. כלומר, פרצוף אב זה הפרצוף השני. אנחנו נלמד שגולגלת עוביות שבחינה ד' הזדקחה ממנה, ואז היה זיווג על בחינה ג' דעוביות, לא על בחינת ד' דוביות כמו בהתחלה, אלא בחינת ג'. בחינת ג' לא יכולה להתגבר על תענוגים של אור היחידה, כי אין לה ד' דוביות, אין לה גם התגברות על ד' דוביות. על מה יכולה להתגבר? על ג' דוביות. ג' דוביות זה אומר שיכולה לקבל רק אור החוכמה.
לאחר מכן מזדקר גם פרצוף אב, וחזר אותו זיווג דקה על מסך שבקלי מלכות, שם בו רק קוביות לבחינה ב'. ואז יצאו עליו 10 ספירות ראש וגוף בקומת בינה, והוא נקרא פרצוף סג דאק, שחסרים בו בית הכלים של זר אנפין ומלכות, ובית האורות חייב יחידה על פי ערך הופכי בין כלים לאורות. כלומר, אם עכשיו יש לנו מסך על בחינה ב' בלבד, כלומר, יש כוח התגברות על בחינה ב' דאוביות בלבד, המסך הזה מלא או חוזר עד איכן, עד כלי דבינה בלבד. הוא לא מסוגל להתגבר על אור דחוכמה או על תנוגים של אור היחידה, אלא רק על אור הנשמה הוא יכול לקבל אחוז מסוים מהאור הזה, להתגבר עליו שחלק ממנו יקבל על מנת להשפיע. וזה נקרא פרצוף סג. נלמד את הדברים בהרחבה. ולכן בפרצוף סג, האור שמאיר זה אור הנשמה. ואחר כך יצא זיווג דקה על מסך שאין בו רק רוביות דבחינה א', ואז יצאו 10 ספירות ראש וגוף מקומת תפארת, שזה אור הרוח, חסרים בו ג' כלים, בינה זר אנפין ומלכות, וג' אורות, כתוצאה מזה חסרים, אור הנשמה חייב יחידה. ואין בו אלא רוח ונפש מאורות, המלובשים בכתר וחוכמה די כלים, והוא נקרא פרצוף מה ובן ובן די אדם קדמון. הוא זכור כאן את ערך הופכי שבין כלים לאורות. זאת אומרת, ברגע שאנחנו אומרים שאין לו כוח התגברות, אלא רק על בחינה א', אז זאת אומרת שעל בחינה ב', ג', ד' הוא לא יכול להתגבר, כלומר, אין לו כלים של הבחינות הללו, ולכן הכלי דבינה, זר אנפין ומלכות, לא קיימים אצלו, ואם אין את הכלים הנמוכים, על פי ערך הופכי בין כלים לאורות, חסרים לו האורות הגבוהים, נכון? אז חסר בו אור נשמה חיה יחידה, לכן מה מאיר בו? רוח ונפש. באיזה כלים הם מאירים? באיזה כלים הם מאירים? על פי ערך הופכים בין כלים לאורות? נו? בכתר וחוכמה. לא חזרתם לשיעור האחרון. כתר, נפש. ערך הופכים בין כלים לאורות. בינה ונשמה. ברגע שכלי דמלכות חסר, זה אומר שאני מזכיר לכם, ערך הופכי בין כלים לאורות. קודם כל בדרך כלל מזדקך הראש, ואז אור הנפש מאיר בראש. כאשר חלקים יותר כלי החוכמה מזדקך, אור הנפש יורד מכתר לחוכמה, ובכתר מאיר אור הרוח. ואז כאשר מזדקך כלי דבינה, אור הנפש יורד לכלי דבינה, אור הרוח יורד מכתר לחוכמה, ואור הנשמה מאיר בכתר. וכאשר מזדקך כלי דזר אנפין, מי יכול לעזור לי עכשיו? אור הנפש יורד מ? בינה לזר אנפין. ואור הרוח יורד מחוכמה לבינה. ואור הנשמה יורד מכתר לחוכמה, ואיזה אור מאיר בכתר? אור החיה, או אור החוכמה. וכאשר מזדקך כלי דמלכות, מה קורה? אור הנפש מאיר במלכות, אור הרוח מאיר בזר אנפין, אור הנשמה לבינה, אור החיה בחוכמה, ואור היחידה בכתר. יוצא שאם חסר לי כלי מלכות, איזה אור יש במדרגה? אם כלי מלכות חסר במדרגה, נפש. איזה אור מיר במדרגה? נפש אור החיה, יפה מאוד, נכון? אור יחידה לא מיר. ואם חסר לי כלי של מלכות וזר אנפין במדרגה, איזה אור מיר במדרגה? נשמה. ואם חסר לי אור, כלי של מלכות, זר אנפין ובינה במדרגה, איזה אור מאיר במדרגה? רוח. רוח. אור הרוח. אז זה, מה שאמרנו זה פרצוף מה. ואם חסר לי אור המלכות, אם רק כתר יש במדרגה, איזה אור מאיר? נפש. נפש. זה כל מה שכתוב כאן. לכן בן יוצא
הנפש, הוא בעוביות שורש. מה יוצא עם אור הרוח? כי יש לו עוביות מבחינה א', שני כלים במדרגה. וכן זה הסדר. עוד חפתת. והנה נתבהרו אופן יציאתם של פרצופי אק. הנקראים גולגלתא אב סג מה אובן, זה למטה מזה, שכל תחתון חסר בחינה עליונה של העליון שלו. מובן, נכון? כי לפרצוף אב חסר הוא יחידה. כי איזה כלי חסר לו? איזה כלי חסר לו? כלי, איזה כלי חסר לו? כלי המלכות, על פי ערך הופכי בין כלים לאורות. ובפרצוף סג חסר גם אור החיה, שיש לעליון שלו שהוא אב. כי איזה כלי חסר לסג? זה רנפין ומלכות. ובפרצוף מה הוא בן חסר גם אור הנשמה. כי איזה כלים חסרים לו? בינה זה רנפין ומלכות. והוא מטעם שזה תלוי בשיעור עוביות שבמסך, שעליו נעשה זיווג דקה. אמנם צריכים להבין, מי ומה גרם שהמסך ילך ויתמעט בחינה אחר בחינה משיעור עוביותו, עד שיתחלק להי שיעורי קומה שבהם מיני זיווגים הללו. אז נראה רגע הערה חפתת. גם כאן יש סדר הופכים בין כלים לאורות. דיני על פי אור ישר נחשב פרצוף גולגלתא כבחינת כתר, והאור שמאיר בו הוא אור הנפש בלבד. שימו לב. אחר כך פרצוף אב, שהוא בחינת חוכמה מצד אור ישר ממשיך רוח, ואז מאיר אור הרוח בגולגלתא, ואור הנפש ירד לפרצוף אב. לכן הדרך זה, עד שעולם העשייה ממשיך בחינת יחידה אשר מירה בפרצוף גולגלתא, ואור הנפש מיר בעולם עשייה. מובן, גם בין הפרצופים, בין פרצוף לפרצוף, יש ערך הופכים בין כלים לאורות. ויש להבין, אם פרצוף גולגלתא מצד האור חוזר, עושה מסך עלוביות לבחינת ד', איך ייתכן שמגיע לו רק נפש? אמרנו, מה מיר בו נפש? תשובה, כיוון שמצד אור ישר, יש כאן רק כלי אחד, שהוא הכלי הזך ביותר דקטר, ועל כן מסוגל לעשות מסך על ד' מטעם שהוא הזך ביותר, דהיינו על עוביות של בחינת ד', על כן יש כאן רק אור הנפש. למה? כי זה הכלי הזך ביותר, אבל זה נפש ליחידה, כי הקומה היא קומת אור של יחידה. אחר כך כאשר יתגלה אב, מאיר בגולגלתא רוח דיחידה, ובאב נפש דחיה, וכן הדרך הזה. מובן? עוד פעם, אנחנו אמרנו בעולם אדם קדמון יוצאים לנו חמישה פרצופים שנלמד אותם בהרחבה. פרצוף גולגלתא אב סג מה בן, בסדר? בהתחלה מאיר אמרנו גולגלתא זה כתר, נכון? אב זה חוכמה, סג זה בינה, מה זה זרנפין, כנגד זרנפין, ובין זה כנגד מלכות. אם כן, שמזדכך הגולגלתא, איזה אור מאיר בו? נפש. אחר כך שמזדכך חוכמה, פרצוף חוכמה שזה פרצוף אב, אור הנפש מאיר בחוכמה, ואור הרוח מאיר בגולגלתא. אחר כך שמזדכך את הבינה שזה פרצוף סג, אור הנפש מאיר בבינה, ואור הרוח מאיר בחוכמה, ואור הנשמה מאיר כתר. אבל זה הולך בצורה כזאת. בהתחלה שמאיר אור הנפש בכתר בגולגלתא מאיר נפש של יחידה, כי קומת האור שיש התגברות על בחינת ד', אמרנו זה קומת אור של כתר, אור היחידה. לאחר מכן כאשר פרצוף אב, שהוא פרצוף החוכמה, הוא מזדכך, מאיר אור נפש בפרצוף אב, נפש של יחידה, חוכמה, כי זה קומת חוכמה, באב. ואז נמשך אור הרוח
פרצור גוגטה. איזה רוח? רוח די יחידה. עכשיו נעשה לכם מבחן אם אתם אוחזים ראש. אם בחינת תכנון יש. בפועל אני לא... פחות ראש. אז בואו נראה עכשיו כך. יש לנו עכשיו מזדקך, קם לנו פרצוף סג, כנגד קומת... קומת? בינה. בינה. איזה הוא מאיר שם? נפש. תמיד בקומה שיוצאת מאיר אור נפש. נפש של? של הבינה. של בינה. כלומר, נפש דה נשמה. נשמה, כן. בסדר? אז בחוכמה מה יאיר עכשיו? אור? אם זה נפש, איזה הוא מאיר עכשיו בקומה גבוהה יותר? אור הרוח, נכון? רוח של חוכמה. כי קומת אור היא קומת חוכמה. ובגולגלתא יאיר עכשיו אור? נשמה. של? יחידה. עוד תרגול. מזדקר פרצוף משהו כנגד? זעיר אנפין. איזה הוא מאיר בפרצוף מה? נפש של רוח, מצוין. אז עכשיו בפרצוף סג שהוא כנגד בינה, איזה הוא מאיר? רוח דה נשמה, אפשר קצת יותר מהר. ועכשיו באב שהוא כנגד חוכמה, איזה הוא מאיר? נשמה דה חוכמה. ועכשיו בגולגלתא שהוא כנגד הכתר, איזה הוא מאיר? חיה דה יחידה. ולבסוף שיש לנו את פרצוף בן שהוא כנגד מלכות, איזה הוא מאיר בו? נפש. נפש, נפש למלכות. ובפרצוף מה? איזה הוא מאיר? רוח. רוח דה רוח. ובפרצוף סג מה מאיר? נשמה דה נשמה. ובפרצוף אב מה מאיר? חיה דחיה. ובפרצוף גולגלת המאיר? יחידה דיחידה. שזה גמר התיקון. אז זה בעצם, זה לא חייבים להבין את זה, לא נורא מי שלהבין פה את הסוף. זה בעצם בא לתאר שבעצם יש ערך הופכים בין כלים לאורות גם בין הפרצופים, בגדול. זה לא מדויק כמו בפרצוף עצמו, אבל גם פה יש את הערך הופכים בין כלים לאורות. אבל זה רק שהמלכות... מה? זה רק שהמלכות...